למדנו איך להיכנס למערכת אג'ור ולהירשם אליה בתור סטודנט ולקבל את הקרדיטים שאנחנו צריכים. בסרטון הזה פשוט אני אסביר על חלק מהשירותים שאג'ור נותנת לנו, שאולי אנחנו נוכל להשתמש בהאקתון הזה. חשוב להזכיר שפשוט הסרטון יהיה ממש קצר, אני אעבור על המודלים שאני חושב שאתן ממש רוצות להשתמש בהם, לפי מה שהבנתי. אבל באופן כללי, המערכת פתוחה בשבילכם, תעשו בה מה שאתם רוצים, כי באמת אג'ור היא מערכת ענקית, ויש לה הרבה מאוד שירותים שהיא יכולה להציע לנו. אז דבר ראשון, אנחנו נמשיך מאיפה שאנחנו עצרנו מקודם. אנחנו יצרנו בעצם את חשבון אג'ור עם החשבון ACD שלנו מהמכון. ומה שאני רוצה עכשיו שאנחנו נעשה, זה פשוט נחפש את האג'ור וניכנס בעצם לחשבון. החשבון כאילו, כמו שעשינו את זה פעם שעברה, אותו דבר בדיוק. ובנוסף, אני רוצה שאנחנו גם נחפש, אחרי שנתחבר לפה שנייה אחת. בנוסף, אני רוצה שאנחנו גם נחפש את AI, Azure Foundry, בגוגל, וניכנס לקישור הזה, בעצם הכתובת ai.azure.com. האתר הזה הוא אתר, חלק מהמערכת אג'ור שאנחנו בעצם נרשמנו אליה, פשוט אני אוהב להשתמש באתר הזה בשביל המודל AI שמציעים לנו, כי בעצם קל לי יותר להתעסק איתם פה, מאשר במערכת המקורית. באופן כללי, אני אסביר פה על שני צדדים שאתם ממש רוצות להשתמש באג'ור. הצד הראשון זה מכונות וירטואליות בשביל לעשות דיפלוי לשרתים, בעצם לשים את השרתים שלנו בענן ולהגיש את זה מכל מקום. והסוג השני זה בעצם כל המודלי AI שאתם רוצות להשתמש בהם, זה בשביל להמיר אודיו לטקסט ולשאול GPT דרך התוכנה שלנו, אז אני אשתמש באתר הזה, באג'ור AI. שאר הדברים כמו המכונות הווירטואליות שאמרתי, או אפילו שאר SQL אם אתם רוצות, אפשר להשתמש בזה פה. עכשיו, באופן כללי, כל השירותים שאג'ור בעצם מציע לנו, הם כולם נאגדים תחת כמו תיקייה כזאת שנקראת Resource Group. ה-Resource Group הוא יותר בשביל אנשים שיש להם הרבה מאוד פרויקטים, ככה שאם יש לנו הרבה מאוד פרויקטים שאנחנו מריצים אותם במקביל, אז אנחנו לא רוצים שהמודל AI הזה נניח יהיה בפרויקט ההוא, וכל מיני שרתי SQL שבכלל לא אמורים להיות במודלים אחרים. אז מה שה-Resource Group בעצם מציע לנו זה פשוט כמו מעין תיקייה כזאת שבו אנחנו נוכל לאגד בצורה נורמלית ומסודרת את כל השירותים שאנחנו רוצים. אם אין לנו Resource Group בהתחלה, מה שאני מניח שלרובכם אין, פשוט אנחנו נראה את החלון ב-AI Azure אחרי שאנחנו נתחבר בצורה כזאת. אנחנו צריכים לראות שאני נתחבר, סליחה. פה אני יצרתי ספציפית איזה Resource Group מסוים, אבל אתם אמורות לראות בערך את החלון הזה בצורה כזאת. הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות זה לחפש מודל מסוים שאנחנו רוצים לבצע איתו פעולות. נניח, נתחיל עם המודל של האודיו. אם אתם רוצות להמיר קובץ אודיו לקובץ טקסט, אני ממש מציע למודל Whisper. יש מודל לוקלי שאפשר להתקין את המודל עצמו על המחשב, ואז לבצע את כל הפעולות החשובות על המחשב עצמו, אבל זה דורש כוח עיבוד ממש גדול. אלא אם כן יש לכם מעבדי GPU, בעצם מעבדים גרפיים, אז אני ממש לא ממליץ לעשות את זה על המחשב או על הטלפון, כי זה פשוט ממש יהיה איטי. מה שאני כן ממליץ זה לקחת את הקובץ אודיו עצמו ולשלוח את זה לשרת שאג'ור בעצם יקצה לנו פה. עכשיו, בשביל שלא יהיה לי בעיות ובשביל שאנחנו נוכל לעשות את הפעולות עצמן בצורה קצת יותר אותנטית, אני אנסה אולי למחוק את אוקיי, זה ממש לא מוריד לי, זה משהו מה? אוקיי, אני אעשה את זה על הדרך. כשאנחנו נניח רוצים להשתמש בוויספר, אז אנחנו נחפש וויספר בתוך הטבלת מודלים שלנו, אנחנו נראה את הדבר הזה, אנחנו נלחץ עליו. כל מודל AI שאנחנו נרצה להשתמש בו, בערך יקבל את החלון הזה, שבעצם יהיה פה כל מיני תיאורים בקטנה שממש לא מעניינים אותנו, ואולי גם כל מיני מחירים שלא אמורים להפחיד אתכם. יש לכם $100, זה אמור יותר מספיק. מה שכן חשוב לנו זה הכפתור הזה. Use this model. כשאנחנו רוצים בעצם לפתח את המודל, אנחנו חייבים פרויקט. בעצם כמו ה-Resource Group הזה, למרות ש-Resource Group יהיה מתחת לפרויקט, זה לא משנה. נקרא לזה פשוט האקתון או משהו. זה לא כזה משנה. 25, כאילו שלא תפסים לי את השם. אוקיי. וכל מיני פרטים שוליים אפשר פשוט להשאיר את זה, כמו איפה זה ממוקם, זה באמת משנה לנו. וה-Resource Group, כמו שאמרתי מקודם, זה פשוט יהיה תחת ה-Resource Group הזה, אתם יכולות לשנות את השם, זה באמת לא אקטואלי. לא כזה משנה. ונחכה, בערך זה ייקח איזה דקה או 2 דקות, אז אני אעצור את הסרטון הזה ואנחנו נמשיך. אחרי שזה בעצם ייצור את הפרויקט הזה, אגב, יצירת הפרויקט תהיה רק פעם אחת, פשוט שאר המודלים אפשר פשוט לקשר לאותו פרויקט. אחרי שזה ייצור את הפרויקט עצמו, אנחנו נקבל את החלונית הזאת שאנחנו נראה בשאר
היצירות המודלים, את החלונית הזאת ספציפית. פה הוא בעצם מבקש מאיתנו לעשות דיפלוי למודל הזה שאנחנו רוצים להשתמש. נשאיר את השם הזה אותו דבר, זה לא כזה משנה. בכל הנתונים הענקיים האלה פה, בכל הקסטומייז וכאלה, אנחנו לא צריכים כל כך להתייחס לזה, חוץ מלנתון אחד בודד, שזה הנתון הזה. הקפסיטי עצמו מגדיר לנו בעצם איזושהי מגבלה מסוימת על המודל עצמו. עכשיו, המגבלה פה אומרת שאנחנו יכולים לבקש 3 בקשות בכל דקה. לכן, אם אתם תספימו את הכפתור של שגר של כל מיני קובצי אודיו שאתם תשלחו, אז אתם עלול לא תקבל תגובת HTTP כמו 429 אם אני לא טועה, שפשוט אומרת, תחכו שנייה אחת, תחכו איזה דקה, ואז אחרי זה פשוט תמשיכו לשלוח. התגובה הזאת היא לא אומרת שנגמר לכם הקרדיטים, והיא גם לא אומרת שאתם לא יכולים להשתמש יותר במודל, היא פשוט אומרת באמת כאילו לחכות באמת דקה וזה פשוט באמת יעבור. אחרי שסיימנו פה את כל הדברים, פשוט נלחץ על הכפתור של Create Resource, Deploy. זה ייקח כמה שניות ממש. או שלא. ואחרי כמה הרבה מאוד דקות, אנחנו פשוט נקבל את החלון הזה. בחלון הזה יש לנו שני דברים יחידים שאנחנו ממש צריכים לשים לב אליהם, שני הדברים החשובים, זה בעצם ה-Target URL וה-Key. בעצם כשאנחנו נשלח את הבקשות, ואני אראה איזה אולי דוגמה ממש קטנה, שפשוט ממחישה את זה ברמה הבסיסית, אנחנו נשתמש בשני הנתונים האלה. עכשיו, משום מה, אני לא יודע למה, בכל פעם שאני אעשה דיפלוי לוויספר, פשוט הוא אוהב להביא לי ב-URL עצמו את המילה הזאת, את ה-Translation בתוך המילה הזאת. שזה בעצם קצת גרם לבעיות, שכאילו פשוט היה מתרגם את האודיו לשפות אחרות, ואני פשוט רציתי שהוא ישאיר את זה אותנטי, כאילו אם זה אנגלית, אם זה עברית אז עברית. בשביל לתקן את הבעיה הזאת, אז פשוט צריך להחליף את המילה הזאת ל-Transcription, לא Translation, Transcription, בעצם תמלול, לא תרגום. פה אתם בעצם תראו את המפתח API, אני בא להראות לכם, גם ככה אני עומד לכבות את זה. ובאופן כללי, אני ממש ממליץ, לפני שאני אמשיך, שכל המשאבים שאתם בעצם תקצו במהלך הפרויקט הזה, כדאי מאוד למחוק אותם, כי א', אם אתם לא משתמשות בזה, אז כאילו חבל כי זה מבזבז לכם קרדיטים, וב', גם אם אתם תרצו להמשיך את הפרויקט הזה בעזרת השם הלאה ולעשות מזה באמת מוצר אמיתי, אז אני עדיין רוצה לכם למחוק את המפתחות API וכל הדברים הרגישים, כי אלא אם כן אתם תגדירו את זה בצורה מובטחת, אבל כאילו חבל לבזבז על זה זמן, כי אם אתם תשימו את זה בקומיטים שלכם בגיט ואתם תעלו את זה לגיטהאב, אז אנשים אחרים יוכלו לראות את זה, ולא משנה אם גם בהמשך אתם מחקתם את זה, כי זה נמצא עדיין בהיסטוריה של הקומיטים, וחבל מאוד שזה יהיה שם, ופשוט יפרצו לכם את זה בזה, אז כאילו חבל. יש הרבה מאוד דרכים למנוע את זה, אפשר לשים את זה פשוט בהגדרות של הגיט עצמו, אפשר ליצור קבצי ENV, זה לא הזמן עכשיו, כאילו, ובאמת כאילו חבל שפשוט ישברו לזה ראש, אבל באופן כללי אני ממש ממליץ על זה. זה בעצם שני הנתונים שאנחנו מקבלים בעצם, אוקיי? Key ו-Target API. עכשיו, זה היה הוויספר עצמו שבעצם דואג לתמלל אודיו בתוך קובץ. אני אראה לכם אולי איזה פרויקט מסוים שאנחנו עשינו בהאקתון האחרון, כדי להראות לכם את השימוש שלו. כמו כל מודל, אנחנו יכולים בעצם לתת הוראות למודל עצמו לפני שהוא בעצם מבצע את זה. ההוראות שאנחנו נותנים לו בנוסף לקובץ עצמו, בעצם לנושא הגישה, זה בעצם, הוא כביכול מגדיר לו בעצם איך להשתמש בזה. למה הכוונה? אני אביא את זה פשוט דוגמה מסוימת. נניח בפרויקט הקודם שלנו, בהאקתון האחרון, אז אנחנו השתמשנו במודל הזה בשביל לתמלל בעצם מידע רפואי לקובץ, בעצם לטקסט מסוים. עכשיו הבעיה שלו הייתה זה שכשהוא היה שומע את המילים 1, 2, 3, 4, הוא בעצם היה מתרגם את זה למילים ולא למספרים, 1, 2, 3, 4. עכשיו זה יכול להיות בעייתי במערכות, בוא נגיד אם אתם עושות אוטומציה מלאה, שפשוט לוקחת קובץ אודיו ומכניסה את זה פשוט לטבלות SQL או משהו כזה, אז זה מאוד יכול להיות בעייתי, כי ה-SQL בעצם יחשוב שהוא יקבל int, אבל הוא בעצם יקבל string. אז לכן מה שאנחנו נתנו לו בנוסף לאודיו עצמו, אנחנו בעצם רשמנו לו איזשהו תיאור מסוים, בעצם ל-assistant prompt, ואנחנו אמרנו לו, אם אתה עומד לשמוע מספרים, אז בעצם תמליל את זה למספרים, לא בעצם למילים. וכמובן כאילו גם כדאי מאוד באופן כללי בכל מודל AI, אחרי שאתם נותנות לו את התיאור של מה אתם רוצות ממנו, תביאו לו דוגמה מסוימת, תביאו לו דוגמה לאיך שאתם מצפות שהוא יתנהג. אז כאילו, אמרתי לו כאילו, במקום אם אתה תשמע את הדברים האלה, אז בבקשה תרשום את זה כ-1, 2, 3, 4. ועוד 9, 7, 4, 3, אז תרשום את זה בתור מספרים. וזהו. זה בעצם היה הוויספר עצמו. ממש קל לקלות, כשיודעים לעשות את זה.
סיימנו פה את ההמרה מאודיו לטקסט. עכשיו, הדבר השני שאתם רוצות להשתמש בו ב-AI לפני שאני אעבור למכונות וירטואליות ושרת ה-SQL, זה היה בעצם ב-GPT. עכשיו, יש לנו הרבה מאוד מודלים של large language models בעצם, LLMים, ומכל מיני חברות אגב, לאו דווקא מ-OpenAI, כי באמת אז'ור אין מושג מאיפה הם פשוט שומרים כל כך הרבה מידע, אבל אני לא כל כך ממליץ להשתמש בדברים כאלה במערכת הזאת, כי א', זה סתם מבזבז לכם קרדיטים, למרות שזה כאילו, עדיין זה לא יגמור לכם את כל הפרויקט ולא יגמור לכם את כל ההאקתון, אבל עדיין חבל, כי בסופו של דבר זה כסף חינם שפשוט סתם מתבזבז. ויש לכם הרבה מאוד אלטרנטיבות ממש טובות. יש לכם את גרוק, אני אגיד את זה ממש בקצרה, אבל יש לכם, אתם יכולות לשאול את המנטורים שלכם. גרוק עם Q, לא עם K, למרות שזה גם של אדוננו אילון מאסק. האתר גרוק בעצם שם אצלו הרבה מאוד מודלים חינמים וגם כאלה שקצת לא, שבעצם הוא נותן לנו את האפשרות לשלוח בקשות API ממערכות שלנו, בעצם מטלפונים ומחשבים שלנו, כדי שהעיבוד יעשה על המחשבים שלו. אם מי מקווה ששמע על המודל למה, אז של מטה, אז הוא מודל חינמי, אפשר להתקין אותו על המחשב, אבל שוב, כמו שהיה לנו בוויספר הלוקלי, הוא עדיין ידרוש זמן עיבוד ממש גדול, וכאילו כוח ביצועים, אז חבל לעשות את זה על המחשב שלנו, כשאפשר לעשות את זה במחשבים חינם של גרוק. הבעיה עם גרוק שיצא לי להתקל בו באופן אישי, זה היה שהרבה מאוד פעמים הוא פשוט היה קופרס, הוא פשוט היה מבטל את המפתחות API שאני הייתי יוצר, שזה קצת בעייתי, אז לכן אני ממש ממליץ לכם פשוט להחליף את ה-API key שנייה לפני הפרזנטציה או שנייה לפני החצי גמר שלא יהיה פאשלות. אבל זהו, כאילו באמת אני ממש ממליץ על האתר הזה גרוק, פשוט צריך להירשם פה וזהו. יש לי קצת בעיות בגלל שאני מחובר ב-VPN, אבל כאילו תעשו את זה אצלכם, יש לכם מנטור, אחד מהמנטורים שלכם אגב, הכיר לי את האתר הזה, אז כאילו פשוט תשאלו אותו. אם נניח אנחנו כן רוצים לבחור במודל כזה מפה, אז בעצם מהאתר, אז אפשר להשתמש בו בהרבה מאוד מודלים, נניח אני אבחר את GPT-4o. עכשיו שימו לב שלא כל המודלים אפשר להשתמש בהם, איכשהו במזל דווקא שינו את זה, אבל אני זוכר שבזמני, כאילו זמני, לפני חצי שנה בערך, כשרציתי להשתמש ב-GPT-4o, אז הוא לא נתן לי להשתמש בזה, בגלל שזה לא היה חלק מהתוכנית של הסטודנטים. אבל זה נראה שעכשיו הוא כן נותן להשתמש בזה, אז ממש מעניין. ושוב, אנחנו נשים לב שיש פה את ה-capacity, 40,000 טוקנים לכל דקה. אני חושב שזה ממש מספיק לכם. אם זה לא מספיק לכם, אז אתם יכולים להשתמש בגרוק, למרות שאני לא סגור עם גרוק, יש לו capacity יותר גדול יותר קטן, זה כן משהו שכדאי לשים לב אליו. ושוב, נשים לב שפשוט כל הדברים עדיין מקושרים לאותו ה-resource group שאנחנו השתמשנו בו. ואם אנחנו רוצים להשתמש במודל הזה, אנחנו פשוט לוחצים על deploy וסיימנו. בעצם אנחנו יצרנו את המודל הזה ואנחנו יכולים להשתמש בזה. מה שנחמד פה זה פשוט כי הרבה מאוד אנשים אוהבים להשתמש ב-GPT-4o, אז פשוט גם נותן לכם כל מיני דוקומנטציה כזאת של קוד בסיסי שאפשר להשתמש בו. אפשר פשוט לבחור כל דבר, אם זה פייתון כאלה. ושוב, אנחנו נתייחס פה לשני דברים העיקריים, כאילו אם כן אתם רוצות להשתמש בדברים האלה. אנחנו נשתמש פה בטארגט API עצמו, טארגט URL סליחה, וה-API key. עכשיו, ה-API key, כן, לפעמים הוא כן יכול להיות דומה, למרות שאני לא מבין את הסיבה למה שהוא כן יהיה דומה בין המודלים השונים, אבל במקרה שלנו זה באמת שונה, גם בזה שלנו הקודם לא היה לי התחיל ב8 או משהו כזה. ושוב, אנחנו פשוט ניקח שני הנתונים האלה ונשים אותו בתוך הקוד, ואנחנו בעצם נבצע את הפעולות דרכו. עכשיו, זה יכול להיות נחמד, אולי בעצם כן נעשה את זה. בואו ננסה שנייה אחת להרביץ את הקוד עצמו. נניח אני רוצה להשתמש מה שאני כבר הכנתי איזשהו קוד מסוים פה, אבל לא משנה. זה send.py. נניח אני רוצה להשתמש בקוד הזה. הוא מבקש ממני להתקין את הספרייה של OpenAI. בשביל להתקין את הספרייה של OpenAI פשוט pip install OpenAI. אגב, שימו לב שהרבה מאוד פעמים שמתי לב כאילו לבעיות, כאילו יש לי את זה קרה לי כשאני עזרתי לאחת מכן. כשאתם מתקינות חבילות בטרמינל עצמו, זה מתקין על האינטרפרטר, בעצם על המנוע פייתון שנמצא על הטרמינל עצמו. ולפעמים הוויז'ואל או הפייט שם שאתם משתמשות בו עלול להיות על אינטרפרטר אחר. אז מה שאני ממש ממליץ זה כשאתם משתמשות בטרמינל עצמו, זה פשוט להריץ את הפקודה של פייתון מקף ורז'ן, ולשים לב האם במקרה שלי ה-3.13 זה בעצם הגרסה של הפייתון שנמצאת גם על ה-VS Code וגם על הטרמינל.
אם אתם שמים לב שזה שונה, אז אני ממש ממליץ לכם שפשוט תשנו את זה. אפשר פשוט ללחוץ על הכפתור פה, פשוט לבחור אינטרפרטר אחר. GPT ממש יכול לעזור בנוגע לדברים האלה, אבל זה בעצם הקוד עצמו. התקנו את החבילה עצמה, ומה שהוא בעצם מבקש מאיתנו, מה שהוא בעצם מבקש מאיתנו זה, הוא כבר שם לנו את ה-endpoint שזה מעולה, וגם נתנו לנו את הבחירה של המודלים שזה מעולה, ומה שאנחנו צריכות להכניס פה בעצם זה המפתח API, שניקח את זה לפה, ואנחנו נדביק את זה פה, ופשוט אפשר להשתמש פה עכשיו. יש פה שני דברים שאני רוצה כן לגעת בהם, שזה ה-System וה-User. מה ההבדל ביניהם? כשאנחנו שולחות בקשה בעצם כמו של GPT, בשונה ממה שאנחנו מכירות ב-GPT הרגיל שאנחנו משתמשות בו, אנחנו יכולים להשתמש ולהגדיר כמו התנהגות כזאת למודל עצמו. ה-System Prompt, בעצם האובייקט הראשון שאנחנו שולחות בתוך ה-Messages, זה בעצם מגדיר לו איך להתנהג. נניח אם אנחנו נרצה לשלוח, לא יודע, נתונים בוא נגיד בנוגע למידע הרפואי, כמו שאמרתי מקודם. אז אם אנחנו רוצים לשלוח נתונים בנוגע למידע הרפואי, אז אני יכול להגיד ב-System Prompt עצמו, או בחלק הקונטנט של הסיסטם, להגיד לו, תתנהג בבקשה כמו רופא, או כאילו, תנסה כאילו להשתייך למידע רפואי כזה או אחר, וב-User Prompt עצמו, אני יכול לשלוח את הנתונים עצמם, כמו נניח דופק של 255, הוא פותח, אין דופק 255, אבל כאילו, כל מיני, את הנתונים עצמם, את הנתונים הגולמיים. אז זה ממש כדאי לעשות, ואני כן מציע לכם כאילו לכתוב פרומפט ממש מסודר. ככל שאתם נותנות לראות פרומפט יותר מדויק ויותר נכון, אז הוא ידע בעצם להקטין את הסטיית תקן שלו ממה שאתם מצפות. למרות שאם עדיף להכניס פרומפט קטן ומדויק מאשר פרומפט ענק שסתם יש בו מלל, שהוא סתם מפריע לו. שזה מאוד נחמד ש-API, שאורן נתנו לנו את הקודים האלה. כמו שאתם יכולים לראות, יש פה עוד כל מיני נתונים אחרים, זה באמת, אני חושב שהשימוש הבסיסי הזה ממש עוזר. נניח אם אני רוצה להריץ את זה, אנחנו יכולים להריץ את זה. בואו נראה. אז כן, נחזיר לפה כל מיני נתונים עצמם. אם נניח אני, כן, פשוט זה די עובד, פשוט יחזיר יותר מדי נתונים. אני רוצה ממש כאילו להראות אולי את הריספונס עצמו. הריספונס עצמו, אם אני לא טועה, הוא אמור להיות בסגנון של JSON, בעצם קובץ JSON. לכן אם אתם רוצות להשתמש בו בתוך המערכת שלכם, אז כאילו כדאי מאוד לדעת כאילו באיזה תצורה אתם רוצות לקבל את זה. נחכה פה עוד קצת. אוקיי. יש פה קובץ JSON, ממש קשה לראות אותו. הוא לא מפורמט בכלל. ננסה שנייה אחת אולי לקחת אותו. ניקח את זה פה. נצור זה קובץ חדש. נקרא לזה sample.json. פורמט דוקומנט. אוקיי, זה לא עזר. אוקיי, יש פה פורמט שמשום מה תקול, אני לא יודע למה הוא תקול. תראה זה. אוקיי, יש פה פורמט מסוים, אפשר לראות כאילו שזה קצת דומה כאילו לג'ייסון בגלל השתי נקודות והסוגריים שבעצם מתארים מערכים וכאלה. אבל הנקודה היא שפשוט אורן היה אומרים לנו שאם אנחנו רוצים לגשת לתוצאה עצמה, כאילו בלי כל מיני מטה דאטה על התוצאה עצמה, פשוט לגשת ל-choices ובמקום הראשון יש לנו את המסאג' עצמו. שזה בעצם פה, choices. פשוט בחלק הראשון פשוט יש לנו את מה שזה לא יהיה. אחרי שסיימנו עם זה, טיפ קטן ממני שאני ממש ממליץ. אני לא יודע מה יהיו המערכות שלכם, אבל ראשית המערכת שלנו אנחנו רצינו לקבל מידע במבנה מסוים, במבנה JSON מסוים. אז כשאנחנו ביקשנו ממנו שיחזיר לנו את הטקסט עצמו, בעצם את המקום הראשון ב-choices כמו שהראיתי מקודם, כאילו בנקודה הזאת, בעצם התוצאה עצמה, הפריז או whatever מה שזה לא היה, אז אנחנו ביקשנו ממנו בסיסטם פרומפט עצמו, שיחזיר לנו את זה בצורה מאוד מסוימת. אז כאילו הקדמנו בעצם מראש איך ה-JSON שלנו אמור בעצם להיראות, וכמו שאתם יכולות לראות, נתנו מלל מאוד ארוך בנוגע לתוצאה שאנחנו מצפים ממנו. וכמובן גם נתנו לו מידע דוגמה. כאילו, לדוגמה נתנו לו, אם נניח, זה בעצם יהיה התיאור שלך, שבעצם, לא יודע, זה שיחה בין שני אנשים, שני נציגים, אז אנחנו רוצים שתיקח את הנתונים האלה, תנתח אותם בצורה של מודל
מודל רפואי, ותחזיר לנו את הנתונים בצורה של JSON בצורה הזאת. ובצורה הזאת, אם אנחנו נשתמש בדוגמה הזאת שהבאנו לך מקודם, אז תוכל לראות שהנתונים יהיו כאן וכאן וכאן וכאן. עכשיו לפעמים, זה משהו שאנחנו גילינו את זה קצת יותר מדי מאוחר, לפעמים המודל עצמו מחזיר לכם את הנתונים, אבל לפעמים הוא אוהב להגיד כזה, אוי סליחה, לא מצאתי את הנתונים, לא נגיד לשדה הזה, בבלאד פרשר נניח, ואז הטקסט עצמו הוא דופק את הפורמט של ה-JSON. וכשהוא דופק את הפורמט של ה-JSON אז אי אפשר לעשות את האוטומציה הזאת של פשוט להמיר ישר לזה לקובץ JSON ולשלוח את זה בחזרה. אז מה שאנחנו אמרנו לו שכל שאר הנתונים שאתה רוצה להביא לנו את זה, אני שמתי לב שזה לא נמצא פה, אבל כל שאר הנתונים שאתה רוצה להביא לנו את זה, אז כאילו כדאי שתפתח איזה טאג מסוים חדש של ה-JSON, כמו נניח ה-Medical Metrics, ופה בפנים אתה תשים לנו את ההודעות האלה שאתה ממש אוהב להתנצל בנוגע אליהם. זה סתם דברים שלנו. ואז כאילו פשוט הכנסנו את זה פה לסיסטם פרומפט, פשוט עשינו איזה משתנה נחמד כזה, כי הוא בסופו של דבר הוא נשאר אותו דבר, אז פשוט נשארנו את זה בצורה הזאת. וזהו, דבר נוסף שאני כן הזכרתי עכשיו, זה שלפעמים הקבצי אודיו שאנחנו נשלח בוויספר, אני אחזור שנייה אחת לוויספר עצמו, אם אנחנו נכנס פה למודלים והאנדפוינטים, אז אנחנו יכולים לראות את כל המודלים שאנחנו משתמשים בהם, כל זה רק 2. אם אנחנו נשתמש במודל וויספר עצמו ואנחנו נשלח לו אודיו, אז חשוב מאוד להבין שהוא תומך ברוב הסוגים של האודיו בעצם. כל פורמט אודיו שלא יקרצנו במיוחד לאייפון הזה, אני די בטוח שהוא יתמוך. MP3 ו-WAV בעצם זה שני המובילים, אז כאילו הוא תומך בשניהם. אבל הבעיה היא שאולי עלול להיות לכם איזושהי בעיה מסוימת בנוגע לפורמט עצמו של האודיו. כלומר, האודיו עצמו, נניח הוא יהיה תקול. ואם הוא קצת תקול, כאילו גם אם אתם מצליחות לשמוע את זה, אבל כאילו הקובץ ברמה הבינארית שלו קצת תקול, אז הוויספר הוא קצת לא ידע להתמודד עם זה. כאילו הוא יצעק עליכם בחזרה שהקובץ שנתתם לו הוא בעצם לא באותו הפורמט שהוא מצפה, אבל הוא כן באותו הפורמט. אז לכן מה שצריך לעשות לפעמים, זה להריץ פקודה שנקראת FFmpeg, שאני אראה את זה פה שנייה אחת. שזה בעצם הפקודה הזאת, היא פשוט בצורה כזאת. אם אתם רוצות לבדוק אם יש לכם בעיה בקובץ עצמו, אז פשוט אתם רוצות את הפקודה הזאת, של FFmpeg-i עם השם של הקובץ עצמו. בעצם פה זה ההמרה בעצם, סליחה, זה אמור את הפקודה עצמה. היא בעצם בודקת האם הקובץ hebrew.mp3 הוא קובץ תקין או לא. אולי אני אראה את זה אפילו אצלי, חפש אולי אם יש לנו איזה קובץ אודיו, למרות שלא, איזושהי פה, לא בפורץ אודיו. אוקיי. אני רואה את זה, זה קליר, נעשה את זה. לא, נעשה את זה, נעשה את זה. אוקיי, דקה שנייה אחת, אני בטוח. אוקיי, אני רואה שההתקנה הזאת פה היא לא על המחשב שלי, אבל ניסיתי להשתלט מרחוק על המחשב של המחשבים אצלכם. במעבדות מחשבים שיש לכם. אני ראיתי שהפקודה הזאת כן נמצאת ה-FFmpeg, לכן פשוט צריך לחפש עם GPT, פשוט חבל על הזמן שאני מבזבז על הסרטון הזה, אבל לכן הפקודה FFmpeg בעצם בודקת האם הקובץ עצמו הוא בעצם קובץ תקין, ויחזיר תשובה שלילית וחיובית, ואני בטוח שיש הרבה מאוד ספריות בפייתון שאפשר פשוט לעשות את אותו דבר בדיוק, ולכן אפשר אולי לפני השליחה של האודיו לוויספר פשוט לבדוק את הדבר הזה, ואם אנחנו רואים יש לנו בעיה בקובץ אודיו עצמו, אז פשוט לתקן אותו. גם הפקודה הזאת, נניח FFmpeg, אז נניח הוא לוקח את הקובץ עצמו של ה-MP3 ובעצם מתקן אותו. פה ספציפית הוא יוצא את זה ב-fixed.vab, אבל פשוט נניח פה. הוא מתקן את זה מ-MP3 ל-MP3. אני בטוח שיש הרבה מאוד פקודות כאלה, כאילו חבילות בפייתון שדואגות לזה. אני מניח שגם ב-Node.js, למרות שאני לא יודע שאף אחד מכן משתמש ב-Node.js, אבל זה משהו שכן כדאי לשים לב אליו. וזהו בעיקרון פה אנחנו סיימנו את הקטע של ה-AI. בקטע של שאר השירותים שיש לנו, אני אתייחס לזה ממש בקצרה, כי זה באמת אין כל כך יותר מדי במה להסתבך. יש לנו בעיקרון את השירות ה-Virtual Machine ואת השירות היובלי והשירות של ה-SQL. זה שני השירותים שאני חושב שאתם ממש תרצו להשתמש בו. פשוט כדי ליצור את המכונה הווירטואלית, פשוט אפשר ליצור את זה, Virtual Machine. הנקודה היא שאנחנו מתחברים אליו מרחוק, כלומר כשאנחנו ניצור את המכונה הווירטואלית עצמה, אפשר לבחור מודו כמובן,
לחבר את זה לריסורס גרופ עצמו שאנחנו בדיוק יצרנו את זה עכשיו, כי כדאי מאוד. לתת את זה שם מסוים, זה לא משנה, ווואטאבר, הריג'ן ממש לא משנה. מה שבאתי להגיד זה שאנחנו, אם אנחנו רוצים להתחבר, אנחנו יכולים להתחבר לזה מרחוק. כלומר, בפקודות SSH עם איזשהו קובץ מסוים, שבעצם מהווה להיות המפתח הפרטי שלנו מתוך השרת עצמו. אנחנו בעצם נעמד את עצמנו מול השרתים של אז'ור, ואז כאילו אנחנו נוכל להתחבר לזה מרחוק. הייתי ממשיך עם זה פה, אבל כמובן כדאי להפעיל את ה-HTTP וכאלה. פה הוא עלול להגיד לכם שבזון 1 זה לא מותאם, בסבבה, פשוט נרחיב את זה לזון 3, זה באמת כזה משנה. פשוט נמשיך עם זה הלאה, review וכל שאר הדברים האלה, באמת דיסקים ונטוורקים, באמת לא כדאי לשנות את זה, אלא אם כן אתם ממש חייבות. ואנחנו פשוט נעשה לזה דיפלוי בצורה הזאת ב-create. לא לשים לב לזה, כמו שאמרתי מקודם, באמת יש לכם $100, תתפרבו עם זה. וכנ"ל גם בשירותי סרברים של SQL. הייתי מרחיב על זה הרבה יותר, אם זה היה באמת כזה מסובך וכזה היה לזה ביקוש, אבל אני מניח שאין כזה ביקוש על זה, אז אין לי מה. מה שכן, אם יצא מצב מסוים שבו אתם ממש צריכות להשתמש בלוד בלנסר, למרות שאני לא יודע למה, כאילו לפחות לא עכשיו, ואתם רוצות לדעת איך בעצם אפשר לעשות את דיפלוי, אז מה שאז'ור נותנת לנו זה בעצם קו-פיילוט מסוים שנמצא בתוך המערכת שלנו, ככה שאתם יכולות באמת לבקש ממנו, יש לי בעיה כשאני רוצה לעשות דיפלוי למכונה הווירטואלית הזאת, אני מחפשת איזשהו מודל AI מסוים שיעזור לי, לא יודע, להזמין ירקות מחו"ל. כל רעיון וכל דבר שאתם רוצות לדעת עם איזה כלי להשתמש בו מתוך המערכת של אז'ור, אני ממש ממליץ להשתמש בקו-פיילוט. אם אתם רוצות לשאול ספציפית על המודלים שנמצאים באז'ור AI, אולי גם הייתי מציע ממש להשתמש בצ'אט שלהם שזה פה. למרות שזה כאילו, אני די בטוח שזה אותו דבר, אבל סתם בשביל הנוחות, כאילו, כדי לראות שהצ'אט נמצא גם פה. וזהו בעיקרון, ממש מאחל לכם בהצלחה. הייתי מאחל לכם לנצח, אבל כאילו קצת לא הגיוני. אבל אני כן מאחל לכולכם ליהנות, ושיהיה המון בהצלחה, ולהתראות.